שלום קריסטינה, שלום כולם. שלום פיני, שלום כולם. אז יש לנו מבצע חודש, מבצע מיוחד, ואנחנו נשמח לשמוע מקריסטינה את הפרטים. רק שימו לב, זה עד גמר המלאי, ועד גמר המלאי זה מתקרב מאוד מאוד מהר, יותר ממה שציפינו אפילו. זה פשוט מבצע בהיקפים אדירים. כן, כי אז המוצרים מאוד מאוד שימושים, כן, ואני אשמח לספר על בדיוק, כל אז מוצר. אשמח לשמוע, קריסטינה, כן. כן, תודה רבה. תודה פיני על המבצע הזה, וגם תודה לדוטרה. תודה אוקיי. לכם. אז שהאזנה עריבה לכולם ותהנו. כן, קוד. תודה פיני. אז בואו נדבר על ערכת אונגארד. ובעצם אנחנו קראנו למבצע הזה, שהמבצע הזה עם המוצרים על בסיס תערובת אונגארד היא מאוד עוזרת לשמור על היגיינה נאותה, ואתם מבינים שזה צעד חיוני להבטחת בריאות שלנו, וזה בעצם חלק מאורח חיים בריא שמאוד מאוד חשוב לשמור על היגיינה, ו המוצרים האלו נפלאים, מאוד עוזרים בזה. אז בואו נראה מה יש לנו בסט, בערכה הזאת. אז קודם כל יש לנו משחת שיניים על בסיס תערובת אונגארד, ויש עוד כמה שמנים במשחת שיניים, תכף אני אספר על השמנים האלו. יש גם דוגמיות משחת שיניים, שזה צורה מאוד מאוד נוחה לקחת את זה לטיול, ובכלל שזה יהיה בתיק שלכם, כי זה דבר מאוד מאוד שימושי. תרחיץ ידיים מקציף אונגארד, זה בעצם סבון נוזלי, ובקבוק דיספנסר דקורטיבי מאוד יפה לסבון הנוזלי הזה, ושמן מנטה חריפה 5 מיליליטר. כל הערכה הזאת היא עולה 130 שקל, והערך שלה זה 20 PV. אז בואו נדבר על המוצרים האלה. קודם כל, משחת שיניים. אז המשחת שיניים שלנו היא טבעית, היא מלבינה, והיא עושה תהליך שהוא מאוד מאוד חשוב בחלל הפה, שהוא נקרא רמינרליזציה. אז עוד מעט אנחנו נדבר מה זה. אז קודם כל, יש לנו שמנים של תערובת אונגארד, תערובת מאוד מפורסמת בדוטרה, תערובת שמאוד תומכת במערכת החיסון. ואתם יודעים שהתערובת הזאת היא מורכבת משמנים כמו רוזמרין, אקליפטוס, תפוז בר, קינמון וציפורן. כן, אז כל השמנים האלו הם גם כן מאוד תומכים לבריאות חלל הפה. וחוץ מזה יש שמן וינטגרין, שזה בעל ארומה מרננת ומרוממת, שמן מור, שמן הזה ידוע שהוא מאוד תומך בבריאות בחלל הפה, הוא גם כן מרגיע את הרירית חלל הפה, חניכיים והגרון, ומאוד מסייע בהתמודדות עם גרון מגורה. איזה שמנים יש עוד במשחת שיניים? יש שמן ננה חריפה, שזה שמן מצוין לחלל הפה, הוא שומר על הבריאות דרכי הנשימה גם כן, וגם על המערכת העיכול, כי תוך כדי שאתם משתמשים את זה במשחת שיניים, אז כמובן שעם זרם דם זה מגיע גם למערכת העיכול וגם למערכת הנשימה, כי אתם גם כן משמיעים את הריח של משחת שיניים תוך כדי שאתם מצחצחים שיניים. וממתיק טבעי שהוא נקרא סטביה, ועוד מרכיב שהוא מאוד מאוד חשוב, שזה נקרא סידן הידרוקסיאפטית. זה מרכיב העיקרי של המבנה הכבישי של אימייל שלנו, של שן, ואימייל השן עלול להתפרק עם הגיל ובשל חומציות גבוהה בפה, בגלל שאנחנו מאוד אוהבים לאכול ממתקים וכל מיני מזון חמוץ. כמה מחקרים הוכיחו ששימוש בסידן הידרוקסיאפטית יכול לעזור לשחזר את אימייל השן, והתהליך הזה הוא נקרא רמינרליזציה, אוקיי? ובגלל זה, כמו שאתם רואים, זה כתוב באנגלית, שה-toothpaste הזה
הנה אתם רואים, זה whitening ו-remineralization. עכשיו עוד פעם בואו נדבר קצת על סידן הידרוקסיאפטית, כי זה מרכיב מאוד מאוד חשוב, ואני שבדקתי את המשחות שיניים בסופר פארם למשל, אני לא מצאתי באף משחת שיניים שיש בה את המרכיב הזה. אז עוד פעם, הוא מרכיב עיקרי של מבנה הכבישי הקשה, המרכיב את אימייל השן, והוא מסייע בשימור הכימיה באימייל ובשמירה על הניקיון השיניים. ועם הגיל, ובגלל שאנחנו אוכלים לא כל כך נכון, הנה אתם רואים מה קורה כאן, זה הפלאק, כן, זה איזשהו נזק שנגרם על ידי האוכל, ו... שאנחנו לא כל כך שומרים על היגיינה הפה, ומה שעושה הידרוקסיאפטיט הוא פשוט, הוא עוזר מאוד לשחזר, להחזיר את המינרליזציה לשן, לאימייל, וככה הוא תומך באימייל השן, שבעצם שומר את השיניים שלנו מכל הפלורה הפתוגנית שיכולה להיות בחלל הפה, ודרך אגב בחלל הפה שלנו יש הרבה הרבה פלורה פתוגנית, זאת אומרת כל מיני בקטריות ווירוסים שאוהבים מאוד את המבנה, את החלל הפה שלנו, ומצטברים שם, אז לשמור על היגיינה זה מאוד חשוב, ומשחת השיניים שלנו עושה את הפעולה הזאת. עכשיו, אם אתם זוכרים שאני עשיתי מצגת על כנס שהיה בדוטרה לפני שנה בסולט לייק סיטי, אז שם היו כמה הרצאות של רופאי שיניים שסיפרו על משחת שיניים שלנו, כמה שהיא טובה, כמה שהיא שומרת על הבריאות חלל הפה, וגברת הזאת, אני מאוד אהבתי את ההרצאה שלה, ובקצרה פשוט אני עשיתי כמה סיכומים. אז מה חשוב להיגיינה הפה, מה שאומרת הדוקטור ג'ואנה מרג'יניאן? קודם כל משחת שיניים, ויש שני דברים שאנחנו מחפשים במשחת שיניים, איך להרוג את החיידקים ואיך להגן על האימייל, השן, ושאר המרכיבים הם בעצם לרוח ולטעם. והיא אומרת ש... היא מאוד ממליצה על משחת שיניים שלנו, וחוץ מזה שזה, אתם יודעים שהמשחת שיניים שלנו היא ללא פלואוריד. והדוקטור הזאת, היא אומרת שפלואוריד יכול להיות לא בריא, במיוחד אצל ילדים, ובגלל שהוא יכול להביא לפלואורוזיס. ודרך אגב, לילדים אפשר להתחיל להשתמש במשחת שיניים שלנו, פשוט מגיל שילדים מתחילים להשתמש במשחת שיניים. זה קורה משהו כמו בסביבות שנתיים, אני חושבת, כן? אז ילדים מתחילים להשתמש במשחת שיניים, אז כבר אפשר להשתמש גם במשחת שיניים שלנו. ולשמור על אימייל השן זה מאוד חשוב אצל ילדים במיוחד, כי האימייל הזה זה עדיין מאוד עדין, כן? אז לדעת לטפל באימייל השן כבר מילדות זה דבר מאוד חשוב. אוקיי, עכשיו יש לנו גם דוגמיות משחת שיניים, שעוד פעם זה מאוד נוח לקחת לנסיעות. אני כל הזמן משתמשת בנסיעות בערכה הזאת, כי זה באמת מאוד מאוד נוח. אז אתם רואים שיש כאן 10 שקיות לשני גרם, אצלי זה שקית אחת, אני משתמשת בו במשך יומיים. אז אם אתם מתכננים איזושהי נסיעה, אז תיקחו אתכם. וזה גם, אם אתם עושים פרזנטציה, אתם יכולים לפזר את זה אצל אנשים שהגיעו לפרזנטציה ולתת להם לנסות את המשחת שיניים שלנו. עכשיו, המוצר הבא זה תרחיץ ידיים מקציף של אונגארד, הכמות שלו זה 473 מיליליטר, ואתם רואים שיש גם
דיספנסר שהולך יחד עם תרחיץ ידיים, וכמות המוצר שאנחנו יכולים להיכנס לדיספנסר הזה זה 240 מיליליטר. אז ככה, לפי המלצות של דוטרה, אתם יכולים לשפוך את תרחיץ הידיים ללא דילול לתוך הדיספנסר, כן? אני תמיד מדללת, כי אני אוהבת שהריח יהיה יותר עדין, וגם זה יותר חסכוני, אבל, ואני גם שמתי שזה בעצם אותו אפקט, ואני קצת מדללת במים. ואני משתמשת בתרחיץ ידיים הזה גם לצורך ניקוי כלים, וזה תמיד אצלי במטבח, גם במטבח, גם בשירותים וגם בעבודה אנחנו משתמשים כמובן בתרחיץ ידיים. מה שטוב בו, הוא שומר מאוד על היגיינה הידיים, הוא גם שומר על pH, שזה מאוד חשוב, כן? שהוא שומר על, הוא יכול לעשות הגנה הזאת על מחסומי הלחות העדינים של העור, וגם הוא לא מייבש את הידיים, שזה גם מאוד חשוב. זאת אומרת, כשאני משתמשת בתרחיץ הידיים שלנו, אונגארד, אז אין לי הרגשה הזאת שאני צריכה מיד למרוח איזשהו קרם ידיים. כי זה באמת מאוד שומר על הלחות. אז זה דבר שאני חושבת צריך להיות בכל בית, וכי זה חומר, קודם כל זה חומר חיטוי מעולה, ותמיד הידיים שלכם יהיו נקיות, וזה מאוד מאוד חשוב. במיוחד במטבח, גם בשירותים, כן, שהידיים יהיו נקיות. עכשיו, שמן מנטה, חריפה, שמן... עדיין אצלי זה שמן מספר אחת שאני משתמשת בו כל יום במשך היום, במיוחד בקיץ חם בארץ אצלנו, כן? אז איזה יתרונות יש? לשמן הזה יש הרבה יתרונות. בנטילה פנימית הוא מאוד תומך במערכת העיכול, רק תשימו לב שעד 5 טיפות ביום. זה השמן שמאוד תומך במערכת הנשימה, הוא ממש פותח סיפונות ולנשום. הרבה יותר קל בעזרת שמן אתרי ענן החריפה, וגם בפיזור אוויר שאתם מפזרים אותו מדי פעם, עכשיו אצלי הדיפיוזר עובד, זה כבר אחרי הצהריים, אז השמן הזה מאוד עוזר לי להרגיש פחות עייפות אחרי הצהריים, ומאוד עוזר אם אני מרגישה איזשהו חוסר אנרגיה, וגם דרך אגב דוחה חרקים באופן טבעי. אז אני מפזרת אותו גם במטבח. עכשיו, כמובן, זה שימוש ארומטי, זה אתם יכולים לנשום מכפות ידיים, לפזר בדיפיוזר, בשימוש מקומי, לפי הנחיות של משרד הבריאות שלנו, צריך לדלל טיפה אחת של שמן ענן החריפה ב-25 מיליליטר של שמן קוקוס מזוקק, ונטילה פנימית. עכשיו, רק תשימו לב שהשמן הזה... כמו שכל השמנים של דוטרה הם מאוד מרוכזים, ובעצם טיפה אחת של שמן שאתם מוסיפים, זה כבר חומר מאוד מרוכז, אז אולי אפשר או שלדלל את זה בכמות יותר גדולה של איזשהו מים, או איזשהו נוזל, כן? או שייק, או שפשוט לפני לדלל את השמן, ואחר כך להוסיף את זה לאיזשהו משקה. עכשיו, אתם יכולים לעשות כל מיני דברים לניקוי בית עם עזרת של שמן אתרי מנטה, אז נניח תרסיס מצורע של עשה זאת בעצמך, זה תרסיס לניקוי שטחים קשים, משטחים קשים במטבח, אז פשוט אתם לוקחים את החומץ, מים, ובערך 30 טיפות של שמנים אתרים, כאן אתם יכולים לשלב. נניח, כמו שאתם רואים, כתוב כאן, או שמן לבנדר ושמן לימון. שמן לימון תמיד טוב לניקוי משטחים. שמן אקליפטוס, מנטה חריפה ותפוז בר. ותוך די שאתם משפריצים את זה, אתם גם כן תרגישו את הנשימה יותר קלה, ואתם תרגישו את האנרגיה וריכוז, אז זה תופעות לוואי בשימוש של שמנים שלנו.
עכשיו, והמוצר הזה, גם כן מסדרה שעשה זאת בעצמך, הוא גם כן מאוד מאוד שימושי, עוד פעם בגלל שאנחנו בארץ, ואצלנו קיץ הוא מאוד ארוך וחם, אז זה תרסיס שמנים אתרים לרגיעה לאור לאחר מצות ארוכה בשמש. אז כאן אתם יכולים להוסיף לתרסיס הזה קצת אלוה וירה, ויטמין E, כן, והלוונדר אצטה ומנטה חריפה, ופשוט לערבב את הדברים ביחד ולהשפריץ, כן, על הגוף. אם אתם משפריצים על הפנים, אז אתם צריכים לעצום עיניים כמובן, בגלל שזה מנטה חריפה. ובכלל בקיץ אפשר להשתמש הרבה במנטה חריפה, כי זה מאוד מאוד מקרר. עכשיו, אני מצאתי את המתכון הזה מאחד מהאתרים, אצל איזושהי מפיצה בארצות הברית שמאוד אוהבת שמן אתרים ננה חריפה, אז זה להכין מאוד מאוד פשוט. אני הכנתי את זה ואני נהניתי מזה וגם כל המשפחה שלי. בשביל זה אתם צריכים רק שוקולד וקצת עלי ננה. אז אני לקחתי שוקולד מריר, אתם יכולים לקחת שוקולד מסוג אחר. פשוט אתם ממיסים את השוקולד על, אז אתם מכניסים את השוקולד לתוך קערה, אחר כך מכניסים לסיר עם מים רותחים בעדינות, כן? ואחר כך כשאתם רואים שהשוקולד הוא כבר כזה נוזלי, נותנים לו קצת לקרר ומוסיפים את השמן טרימנטה. אז אתם יכולים להוסיף את הציפות לפי טעם שלכם. בעצם במתכון הזה הגברת נותנת 10 עד 12 ציפות, והיא גם אומרת שאתם יכולים לעשות פחות, או שאתם יכולים להוסיף עוד איזשהו שמן, נניח שילוב של מנטה חריפה ותפוז בר, זה שילוב מאוד מאוד טעים כזה, כן? וזהו. ואחר כך אתם פשוט לוקחים כף ויוצקים עיגולי שוקולד על דף אפייה. בעצם אתם יכולים להשתמש בדף אפייה הזה אחר כך, ושמים את זה או במקרר או בפריזר, ממש ל-10-20 דקות, וכשמוציאים, אז מקשטים את זה בעלי ננה חריפה, בעלי ננה, ואז יוצא כאלו כפתורים שוקולד. זה דבר הכי פשוט שאפשר להכין, וזה נראה מאוד מאוד יפה. אתם בדרך אגב יכולים לקשט את זה באיזשהו פיצוחים או להוסיף עוד משהו, כן? עכשיו, אז כמה טיפים איך להשתמש בננה חריפה. האמת, יש הרבה הרבה מתכונים איך להשתמש בננה חריפה, אבל מה שמאוד שימושי להשתמש, אז אני כתבתי כמה כאלו המלצות, טיפים, שציפות פה. זה דבר שבאמת מאוד מאוד מוסיף בריאות לחלל הפה שלנו. זה שתי ציפות של ננה חריפה וציפה או שתי ציפות של לימון ב-100 מיליליטר מים. פשוט מערבבים את זה, מנערים, עושים שטיפות פה. עכשיו, כשאתם כל הזמן יהיו בריכוז, אז תפזרו שמן מנטה בדיפיוזר, יחד עם תפוז בר או לימון ורוזמרין, שגם כן מאוד עוזר לתפקד בצורה יעילה. אם אתם צריכים לקום מוקדם בבוקר, או שיש איזושהי נסיעה באמצע הלילה, אתם צריכים לקום, אז להכין את השמן ננה חריפה בבקבוק רול און, זה מאוד פשוט. אז אתם פשוט לוקחים את הבקבוק הזה, מטפטפים לתוך הבקבוק רול און 20 ציפות, בין 10 ל-20 ציפות של ננה חריפה, ממלאים עד הסוף בשמן קוקוס מזוקק, אז אתם קיבלתם את השמן ננה חריפה בצורת רול און, וזה בעצם מאוד יעזור לכם להשתמש בשמן הזה גם בנסיעות ארוכות, כדי להיות כל הזמן ער ובפוקוס כזה, כן? זה גם יכול מאוד לעזור אם יש לכם איזשהו בעיות במערכת העיכול, כן?
לפעמים שאנחנו בחו"ל ואוכלים משהו שלא כל כך רגילים והבטן שלנו מתחיל להגיב מיד, אז למרוח את ענן החריפה בצורת רול און כבר מדוללת, זה דבר מאוד מאוד יעיל וטוב. ואיך אפשר להתגבר על תחושת כובד בראש, זה אותו דבר. זאת אומרת, עם אותו רולר של ענן החריפה, אתם יכולים לעזור לכם במצבי בעיות עם מערכת הקיקול, מערכת הנשימה, עם מערכת העצבים, אם אתם מרגישים שאתם רוצים מאוד לישון, אבל אתם לא יכולים להרשות את זה לעצמכם בעבודה. ובנסיעה ארוכה שאתם צריכים לנהוג ומרגישים את העייפות, אז ממש נקודתי ככה לשים את הענן החריפה בעזרת רול און וריקוד כאן בעורף, כאן בנקודות האלו, אז זה ממש כמה נגיעות כאלו ואתם כבר במצב אחר. גם כן להרגשת קירור, שזה מאוד אקטואלי לקיץ החם שלנו, ומאוד אני מכינה בקיץ את קוביות קרח עם ענן החריפה. כשאני חוזרת מים, ואם התחממתי יותר מדי, ובכלל אפילו אם לא התחממתי, אני מאוד אוהבת להוציא את קוביות הקרח, ופשוט למרוח ככה קרח על הפנים וגם על הגוף, זה מאוד מקרר ונותן תחושת הקירור והרגעה של אור אחרי השמש. וגם אני ממליצה להוסיף את זה גם לשמפו וגם מרכך וגם לסרום, יש סרום לשיער, כן, שזה מוצר מעולה. זה מאוד מאוד עוזר במיוחד בבוקר, מי שמתקלח בבוקר ושוטף את הראש בבוקר, אז זה מאוד יעזור, כן? אם אתם תוסיפו ממש טיפה של ענן החריפה בתוך שמפו מרכך, פשוט תעשו איסוס של קרקפת, זה מאוד מעורר ונותן תחושת הפוקוס כבר מהבוקר. ודרך אגב, זה שזה בקבוק של 5 מיליליטר, זה בקבוק מאוד מאוד שימושי. אם נניח יש לכם ננה חריפה בבקבוק של 15 מיליליטר, ואתם רואים שכבר נשאר חצי כמות, אז ויש, זאת אומרת, תמיד עדיף להעביר את השמן מבקבוק שהוא כבר חצי כמות, מ-15 לבקבוק של 5 מיליליטר, כי אז שמן מתחמצן לא כל כך מהר וגם מתאדה לא כל כך מהר, כן? כי אם אנחנו נשארים שמן בחצי בקבוק, אז יש סיכוי שהוא יתחמצן יותר מהר ויתאדה לאוויר. אז אחר כך כשאתם תשתמשו בשמן הזה בבקבוק של 5 מיליליטר, פשוט תשמרו על הבקבוק ואחר כך תשתמשו למקרה הזה. אז תודה רבה, ו... אני ממש ממליצה מכל הלב שאתם תשתמשו במבצע הזה ותקנו את המוצרים, ודרך אגב זה אנשים קונים הרבה את הערכה הזאת וזה עד גמר המלאי, אז תמהרו ותקנו את זה. תודה רבה, תהיו בריאים, להתראות.